מצאתי את המשרד של עתית בדיוק. יש שם 2 מרפסות דווקא יפות. נראה לי גם אם יסבסדו יהיה לך מחיר טוב. תביא את הלקוח שלך, אם אתה רוצה, אני עוד 10 דקות שמה, תבוא תצלם את זה. יש לי חברה מיוחדת, שמחפשת משרד מיוחד, משרד עם מרפסת, והם מחפשים משרד לכניסה מיידית. ועדיף שהמשרד הזה יהיה מרועט, כולל מוצרי חשמל, כך שהם יביאו רק לפטופים ויתחילו לעבוד. בואו נלך לראות מה מצאנו. תראו, יש לנו פה לאונג' יפה, המשרד מגיע מרועט, מאובזר, אפילו כולל הציצים. יש לנו פה חדר ישיבות יפה, חדר דיונים קטן. יש פה open space שמתאים ל-20 עובדים. יש לנו פה חדר צוות, מתאים ל3 עובדים. פה חדר מנכ"ל אני רואה כאן, חדר SEO. יש לנו פה open space נוסף שמתאים ל-24 עובדים. חדר עבודה זוגי, ותראו איזה מטבחון. מטבח גדול, מרועט. אפשר לשבת לאכול כל החברה, וקבלו מרפסת. קבלו איזה מרפסת, אפשר לשבת פה, לאכול גם ארוחה.